שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין התשיעי לשישה עשר בפברואר 2019. פה אני מדבר בעצם על מזג האוויר השמימי, מהלכים כוכביים שמשפיעים על כולנו בני כל המזלות ונותן קצת טיפים איך לעבור את השבוע בצורה טובה יותר. אז באמת, תגידו לי אתם מרגישים את התסיסה? אתם מרגישים את הביפנוכו שלכם כמו שמפניה? אין מנוח? הרבה אנשים לא יושנים? אנחנו נתקלים בשדים שלנו בפרצוף? אנחנו נתקלים בצל של עצמנו? אני לא יודע כמה מכם ראו את הוידאו שפרסמתי בתחילת השנה עם יאיר טריבלסקי, ועוד בשנה שעברה עם נוריאל בהיר, וגם את הוידאו באנגלית עם אריקה רייבן על שנת 2019. זאת הרגשה שהיא עכשיו מאוד חזקה בשמיים, אבל היא מלווה אותנו לאורך כל השנה. זו הרגשה שגורמת לנו לעבוד עם הצל של עצמנו, מה שנקרא באנגלית shadow work. אנחנו נתקלים בפחדים של עצמנו, במגבלות של עצמנו, בשדים של עצמנו, בפוסט טראומה של עצמנו, ומבינים את עצמנו טוב יותר, מתבגרים, לוקחים אחריות, מתיישרים בעקבות זאת, אבל זו עבודה ממש לא קלה. וכל הזמן יש שם רחש בחש בפנים. ממש דיברתי עם תלמידות שלי אתמול ואמרנו, אנחנו ממש מרגישים כאילו בלילות האחרונים, מאז הליקוי הריח, עושים לנו דאונלוד, לא נותנים לנו לישון. וגם אם אנחנו ישנים, זה מלא, זה עמוס. וכך גם הימים שלנו נראים, והכל משתנה כל כך מהר עם האנרגיה האורנית דלעית הזאת בשמיים עכשיו. אנחנו לא מספיקים לעכל רגשית את מה שקרה, וכבר יש צעד נוסף שצריך להספיק אותו, שצריך לשאוף את החמצן לפני שהוא נגמר בחדר ומתפוצץ, שצריך להתאקלם אליו, עוד צעד שצריך להתאקלם אליו. אז עצה הכי טובה שיש לי בשבילכם להשבוע, זה במיוחד עד יום שני בערב, שלישי, take it easy. Take it easy כי האנרגיות בחוץ יכולות להיות רועמות יותר. Take it easy כי הנטייה של השמיים היא להיות יותר קריזיונרית, לעלות מ-0 ל-100 בשנייה, אפשר גם לרדת. כן, זה גם זמן של גאוניות ופריצות דרך וחשיבה מחוץ לקופסה וגאוניות. אמרתי גאוניות? וגאוניות. ומקוריות וגמישות והכנסה של המון תכנים חדשים לתוך החיים וההליכה קדימה. אבל זה לא בא בקלות, זה סיר לחץ מה שקורה בימים הקרובים בשמיים. והסיר לחץ הזה יכול להתפרץ עלינו ואנחנו גם יכולים להתפרץ על אחרים, ובמיוחד בבית ובכבישים ובנסיעות שלכם ובמילים שלכם. במעשים שלכם, שימו יותר לב, אל תהיו חפוזים, אל תהיו אימפולסיביים בשבוע, זה לפחות עד שלישי. יש הבדל בין גמישות ובין להרשות לעצמי לצאת מאזור הנוחות שלי ולעשות דברים חדשים, לבין אימפולסיביות. וחוסר תכנון, וחוסר חשיבה. כלומר, מותר לנו להיות מחושבים גם בדרך שלנו להגמיש ולשנות את עצמנו, ולעשות את זה נכון. אני כבר אמרתי בווידאו שעבר שאני לא הולך לרדת ממש לרמת השעות והימים, כדי שהווידאו הזה יתאים בעצם לכל מי שצופה בו מסביב לעולם. אני הולך להתרכז יותר באנרגיות החשובות של השבוע. אז מה יש לנו שנכנס ככה השבוע? תראו, קודם כל יש צמידות מטורפת בשמיים בין הירח ואריס ומרס ואורנוס. הרביעייה האלו בעשירי וב-11, זה יום ראשון ושני, הולכים לחגוג, ואם אנחנו מרגישים את תחושת התסיסה הזאת עכשיו, אנחנו נרגיש אותה עוד יותר חזק בשבת ראשון שני. מאדים בעצמו עומד גם במרובע לציר הדרקונים, שזה זמן של בין המיצרים. אני זוכר שתלמיד שלי לפני כמה שנים אמר לי על וידאו שהוצאתי, אבל איך לא הזכרת את זה שמאדים עומד במרובע לדרקונים? אמרתי לו, שי, אי אפשר להזכיר את הכל. אז הנה שי, אם אתה צופה אני מזכיר. כשמאדים עומד במרובע לדרקונים, הפעולות שלנו נמדדות לאורך זמן. מאדים הוא מיידי, מאדים הוא אימפולסיבי, מאדים הוא רוצה את זה ורוצה את זה עכשיו, אבל פה כשהוא עומד בצומת הזאת, יש השפעה
למעשים שלנו לאורך זמן, ואנחנו כאילו עומדים בין שני המיצרים, אנחנו עוד לא יודעים כשאנחנו עומדים שם, אנחנו יודעים שאנחנו התכנסנו לנקודה הזאת, שאין דרך אחרת, אנחנו חייבים לעבור בין שני המיצרים האלה, זה משהו, החיים שלנו, הסיטואציה הובילה אותנו לשם, אבל כשאנחנו עוד עומדים שם, אנחנו לא רואים מה מסתתר מאחורי המיצרים, אנחנו עוד לא גילינו את העולם של מעבר, האופקים שלנו עוד לא נפתחו וראו שאנחנו זהו, אנחנו בחוץ. יש שם המון לחץ, יש שם לא מעט חרדה, יש שם כעסים, יש שם מים שמבעבעים, שלא לומר היסטריה. זה הזמן להישאר יותר מאופקים, זה הזמן להישאר יותר הגיונים, זה הזמן להבין שכרגע אנחנו נמצאים על גל שיש לנו שתי אפשרויות, או להתערבל בתוכו, כמו מכונת כביסה, כמו במכונת כביסה, או לגלוש עליו ולתת לו לקחת אותנו למקומות רחוקים שלא ציפינו להם. איך? על ידי זה שניקח הכל יותר בקלות. שנבין שאנחנו, הכל עובר, אוקיי? הכל עובר, הכל יחסי. ואם אנחנו שמים את זה בקונטקסט יותר רחב, דברים מתחילים לקבל פרופורציות יותר נכונות. אז במיוחד, עד שלישי, לשים לב לאנרגיות האלה. יום שני בערב כבר נהיה יותר רגוע, שלישי הוא כבר הרבה יותר נעים, זה זמן מצוין להרגשה של התעצמות אישית, זה זמן מצוין גם כן לעבודה, לקריירה, ללקיחה של דברים חשובים קדימה, דברים עוצמתיים קדימה, דברים אחראיים קדימה, דברים ארוכי טווח קדימה. ולהרגיש את הכוח, להרגיש את הכוח שאני יוצר סלאש יוצרת. יום רביעי, זאת הצמידות בין מאדים לאורנוס, אז תרשו לי לקחת חזרה, זה לא נגמר בשלישי, זה יהיה שם גם ברביעי, וזה יתחיל לדאוך מרביעי אחר כך. זה בעצם בחמישי כבר מאדים, אותו מאדים נכנס למזל שור, מעט את צעדיו, נרגע. מתחיל לקחת דברים בקצב יותר איטי, יותר מעניין אותו שלווה וחושניות ומיניות ואוכל ושתייה וסיפוק. אוש, ברוך השם, ברוך השם, כי נמאס לי מכל האנרגיה הזאת החשמלית מסביב. אז חמישי מתחיל להירגע, רק לשים לב ביום חמישי שאנחנו לא מתענגים ונהנים ושוכחים את עצמנו ומפוררים את הגבולות יותר מדי, זה לא בריא. החמישה עשר, שזה יום שישי, הוא יום עדין. הוא יום עדין, תשימו לב לא לפגוע בעצמכם או באחרים, קודם כל. ושנית, הוא דווקא יכול להיות יום שהוא מאוד טוב לפעילות אנרגטית וגופנית, וגם בכלל, יש המון אנרגיה ביום הזה. כלומר, אנחנו צריכים כוח להספיק הרבה דברים, לעשות הרבה דברים, גם עם אנשים אחרים, זה יום מצוין לעשות את זה יום שישי. ויום שבת, לשים לב עם דמויות סמכותיות ולשים לב במערכות יחסים. זמן יותר טוב להיות בחברה מוכרת ואהובה, שאנחנו מרגישים בה בטוחים, כמו בבית או במשפחה או עם חברים ממש טובים. ואנחנו מגיעים גם אל צמידות מדויקת, סליחה, של ונוס ושבתאי. כשוונוס, כוכב מערכות היחסים והסיפוק והערך והערך העצמי, נצמד לשבתאי, המודד והשופט, אנחנו, כל מערכות היחסים שלנו עוברות מבחן. אתם מחזיקות מים, אתם לא מחזיקות מים. אתם באמת חיוביות, אתם לא באמת חיוביות. ומה שלא באמת חיובי מתקלף, ומה שבאמת חיובי נשאר ומתחזק. אותו דבר לגבי העבודות שלנו, דברים שמספקים לנו ערך בחיים. אותו דבר לגבי הגוף שלנו. אנחנו עוברים איזשהו מבחן. האם אנחנו תומכים בגוף שלנו בריאותית? האם אנחנו אחראים לגביו? האם יש לנו חוט שדרה עם ההחלטות שלנו? פה, בזמן הזה, אנחנו נמדדים. ומה שנמצא חסר, אף מהשולחן, שבתאי לא מעניין אותו. אז אנחנו צריכים להיות אחראים יותר ורציניים יותר, וכן, זה מביא גם חמירות סבר ושפיטה, וגם קצת דכדוך בכל הנושאים האלה. עושה דברים יותר כבדים. אז לשים לב, לא לתת לעצמכם לחשוב ש... הגיע יום הדין, וגם אם קוראים דברים של סוף, להבין שהם בסך הכל פתח להתחלות חדשות אחרות.
ולהבין שמה שקורה בימים האלה, במערכות היחסים שלנו, בעבודה שלנו, עם הגוף שלנו, יש לו ערך, ערך גם להראות לנו מה האמת עבורנו. זאת אומרת, דברים יכולים לצוף ולהראות לנו את עצמם בפנים, בלי פילטרים פתאום. ואנחנו נעים אל עבר עוד סופרמון, ב-19 לחודש. כלומר, האנרגיות הולכות ומתגברות עד ה-19 לחודש, אנחנו מרגישים, מרגישים. אתם יודעים שבירח מלא יש יותר פשע, יותר תאוות, למשטרה יש יותר עבודה, יש יותר דימומים בבתי חולים, בניתוחים. הירח משפיע על כל הנוזלים, והוא משפיע גם עלינו שאנחנו עשויים מ-70% נוזלים, ומשפיע על הרגשות שלנו. אז הרגשות הולכים ומתעצמים. העיכול הרגשי הולך ומתעצם. תנו לעצמכם באמת להביא את עצמכם לזמנים חדשים בזמן הזה. לעבור הרבה, להבין הרבה. זה פחות או יותר כל מה שהיה לי להגיד לכם, להצטרפות לקבוצות, ללימודי אסטרולוגיה, אחד על אחד או במשותף, לייעוצים אישיים ולכל שאלה שבאה בראש שלכם. מוזמנים לפנות, כאן בועז פיילר, ללא ג'ורג'ה הפעם, מאחל לכם שתחיו הרבה. ותשגשגו, להתראות.